באותם ימים יצא יהודי אחד, יונתן שמו, אדם קטן קומה, מראהו נלעג ומוצאו נחות, כמוהו כשאר תכונותיו. וסמוך למצבת הזיכרון ליוחנן הכהן הגדול, פנה אל הרומאים במילים מתנשאות ויהירות, וקרא לגיבור שבהם לבוא ולהילחם בו. רוב הרומאים שעמדו ערוכים מולו, הביטו בו בבוז. מקצתם חשבו כי מוטב לא לצאת לקרב פנים אל פנים עם אדם השואל את נפשו למות. שכן דחפיהם של אנשים שנואשו להציל את נפשם אינם ניתנים לריסון. והם חושבים שהאל יענה לתחנוניהם בנקל. לא יהיה זה מעשה גבורה, אלא מעשה פזיז לסכן את החיים והתנגשות עם אנשים אשר הניצחון עליהם אינו דבר שאפשר להתפאר בו. ואילו תבוסה מידיהם היא מבישה ומסוכנת. מאחר שזמן רב לא יצא אליו איש מקרב הרומאים, והיהודי הרבה ללעוג למורך ליבם, שכן היה שחצן עד מאוד והתנשא עליהם, זינה קדימה פרש, פונדס שמו, כי תאב את דבריו ואת רב רבנותו. לאורך שאר ההתנגשות ביניהם, הייתה אמנם ידו של פונדס על העליונה, אך לבסוף בגד בו מזלו. הוא נפל, ויונתן רץ קדימה ושיסף את גרונו. אחר כך דרך על הגופה, נופף בחרבו הנוטף את דם ובשמאלו הרים את מגינו. צהל צהלות ניצחון רבות לעבר הצבא, התהלל על יריבו השרוע לרגליו ולעג לרומאים הצופים במחזה. עד אשר, בעודו מקפץ ומשתתה, דרך אחד הקנטוריונים, פריסקוס שמו, את קשתו ופילח את גופו בחץ. יונתן נפל מתפתל במכאוביו על גופת יריבו, והראה במותו כי במלחמה משיג הנקם עד מהרה את אלה אשר להצלחתם אין הסבר.